מתחילה הקלטה. ככה. נכנסנו לאתר שקוראים לו גוגל, וכאן יש לי שתי שורות חיפוש. אחת למעלה והשנייה באמצע. הסמן שלי נמצא ומהבהב. נמצא ומהבהב למעלה, ולדוגמה אני מקלידה בועז, מה הוא נותן לי מיד? נכון, אני אפילו לא צריכה להשלים. הוא משלים אותי, נכון. בחרתי בבועז, מה מופיע לי בצד שמאל? בסדר? תאריך הלידה. איך אני חוזרת אחורנית? בחץ קליק אחד, ואני חוזרת אחורנית ויכולה לחפש פה חיפוש מחדש של מישהו אחר. אחרי שסיימתי את כל החיפושים, אני מורידה את גוגל באמצעות המינוס, אני לא צריכה לסגור אותו. אם הייתי רוצה לסגור לגמרי, הייתי סוגרת באמצעות? נכון, כאן, ממש לידו. וכשאני אומרת לכם, תעבדו על מסך מלא, לזה אני מתכוונת. זה מסך שהוא לא מלא, ולכאן אני מקליקה כדי שאני אעבוד במסך. המינוס מוריד אותו למטה, לכאן. בסדר? כי אני לא רוצה לסגור אותו, אני רוצה למזער אותו. אז הוא נשאר למטה, אני פותחת את תוכנת וורד. יופי. להקליד אתן יודעות, לעדכן אתם יודעים, הכל בסדר, נכון? שמואל, סליחה שדיברתי בלשון נקבה. אני עוברת ללשונית שקוראים לה? הוספה. מה אני רוצה להוסיף? טבלה. אם הייתי רוצה תאריך ושעה, כבר אנחנו היינו שם. לוחץ, מקליקה על הוספה ועל טבלה, ומה אני רוצה? בדיוק, הוספה טבלה. כמה עמודות? אתם רואים שהחמש שלי כבר מסומן? לכן אני מיד יכולה להקליד 2. כמה שורות אני רוצה? 17. מסמנת את ה-2 ואני יכולה להקליד על זה 17. לסיום? אישור. מה קיבלתי? נהדר. נכון. כי ביקשתי שתי עמודות, זו אחת וזו שנייה. כן, בתיה. את אמרת, כדי לעבור ל-17, מהשתיים, אז את מסמנת את השתיים, בדיוק, בדיוק, בדיוק. עכשיו ככה, יש לי כאן שני ריבועים. ריבוע אחד, עליון, בצד ימין, כדי להזיז, אני יכולה לגרור את הטבלה, כדי שיהיה לי כאן מקום ל... כותרת. למטה יש לי מרובע קטן כדי להרחיב את הטבלה שלי. רגע, הנה. בסדר? אני יכולה להרחיב את הטבלה בריבוע בצד ימין. כאן אני מתחילה להקליד, נכון? אני מתחילה בצד ימין. עם שם האומן? להרחיב בצד שמאל למטה. כאן. נכון. לא, לא, זה גם מרחיב את העמודות. עכשיו. נכון, זה מרחיב את השורות, זה מרחיב, את רואה את כל הטבלה שלי. אני הקלדתי את שם האומן, הקלדתי את תאריך לידה, ועכשיו אני יכולה לעבוד עם כפתורי החיצים. למטה, ימינה, למעלה, שמאלה. בסדר? אני עובדת על פני הטבלה עם החיצים. אם במקרה הקלדתי בועז שער אבי והקלדתי Enter, מה קרה לי? נכון, נכון, כי אני הוספתי Enter, הוספתי שורה של רווח. לא, החץ לא יעזור לי, אני צריכה למחוק את הרווח שנוצר כאן. אם אני נמצאת כאן, אני קוראת לו קדימה, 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 עם הדילית. אני מוחקת. אבל אם אני נמצאת כאן, אני מוחקת איך? אחורנית, עם backspace. איפה זה? backspace מעל האנטר, במקלדת. עם החץ הארוך. בסדר? כן, עם החץ הארוך. עכשיו, אם אני רוצה את העמודה שלי, לסמן אותה ולבחור שהיא תהיה במרכז, אני יכולה. אני מסמנת את כל העמודה או את כל הטבלה ומבקשת שהכל יהיה במרכז. בסדר? במרכז. רגע שנייה. אם עכשיו אני רוצה לסמן כל שורה בצבע, קליק שמאלי ומריחה, גרירה, אני עולה למעלה
בלשונית בית, לסרגל כלים. גופן, כאן אני יכולה לבחור מה? גודל. כאן אני יכולה לבחור האם זה יהיה בולט. כאן אני יכולה לבחור את סוג. וכאן אני יכולה לבחור בסדר? צבע. מריחה, גרירה, בסדר? גרירה ואז זהו, אני לא עשיתי כל שורה, אוכל שורה, עכשיו אני מתחילה כל שורה. אוקיי, אז כל שורה. איך אני שומרת את הקובץ שלי? קובץ ו? שמור. באופן דיפולטיבי, כברירת מחדל, איזה שם הוא יציע לי? בסדר? את ה... מילה ראשונה. נכון, נכון, נכון. את המשפט הראשון שהוא קלט שהקלדתי, אז שם האומן נגיד וזה מתאים לי, מה להקליק עכשיו? איפה אני שומרת? בתוך תיקיית? מסמכים במסמכים זה טוב לי? כן. מה נשאר לי? איך אני בטוחה ויודעת ורגועה שהקובץ שלי נשמר? שכתוב שם האומן. בדיוק, שהשם של הקובץ שלי השתנה. לקובץ, לשם של הקובץ שאני בחרתי לו. עכשיו אני יכולה לסגור את זה ב-X? כן, כי זה שמור. זה שמור, בדיוק. איך אני מוצאת אותו? איפה? בתוך תיקיית. איפה? איפה? בתיקיית. מסמכים. מסמכים, איך קראתי לו? שם האומן. אז זה יהיה בהתחלה, באלף או לקראת הסוף? אוקיי, בשין, זה ממויין לפי א' ב'. איך אני יכולה לדעת בוודאות שמדובר בקובץ שלי? בזכות התאריך והשעה. בסדר? אוקיי, אבל אפשר לשאול עכשיו? כן, רגע.